באתר מדרג תמצאו מאמנות כושר ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני מרים, מאמנת כושר, והיום נדבר על אימונים פונקציונליים. מה זה אימונים פונקציונליים? אימונים אלו משפרים לנו את התפקוד היומיומי, וזו היום המטרה שלנו בלהתאמן. באימונים פונקציונליים אנחנו רוצים לעבוד על כל שרי הגוף בעבודת כוח ועבודת אירובי. לדוגמה, עלייה וירידה ממדרגה. בהמשך נוכל לשדרג את זה גם לקפיצה על המדרגה. דבר נוסף, ניקח שני אביזרים כבדים מאוד ופשוט נטייל איתם בחדר, נגייס את שרי הבטן ונלך הלוך וחזור. כדי להפחית את כאבי הגב, אנחנו נרצה לעבוד על שרי הבטן, שרי הליבה. לדוגמה, שכיבות צמיחה. נשכב על הרצפה, נגייס את שרי הבטן פנימה ונרד לדחיפה חזקה למטה, ובעלייה ניישר את הידיים. דבר נוסף, ניקח משקולת או כל דבר כבד, יד קרובה לגוף ובלחיצה נרים את היד למעלה. באימונים פונקציונליים נוכל להגיע למצב חיטוב מאוד גבוה על ידי עליית מסת השריר. אנחנו נעבוד על משקלים גבוהים והתנגדות גבוהה לגוף, וככה נעלה את מסת השריר בגוף. באתר מדרג תמצאו מאמנות כושר ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.